כבר 6 שנים שתושבי אופקים לא זוכים לממש את זכותם הדמוקרטית. ב-22 באוקטובר הם סוף סוף יוכלו להצטרף לשכנים מנתיבות ובאר שבע ולבחור לעצמם ראש עירייה. כתבתנו ליבי חפץ פגשה את המועמדים המובילים. בעוד 2.5 יצאו תושבי אופקים בפעם הראשונה מזה 6 שנים לבחור לעצמם ראש עיר. הוועדה קרואה היא גמרה על אופקים, החזירה אותה 40 שנה אחורה. במקום שאין תעסוקה ואין פרנסה, אין מה לעשות בו. זה לא רק לחיות מביטוח לאומי. העיר הדרומית מתהדרת ביותר מ-13% אבטלה. מציאת פתרון לחוסר המעש יהיה בין האתגרים הראשונים של מי שיבחר כאן. כמה? 6? 7, סליחה. הכל יידרדר פה. הכל סגור, כמו 9 באב פה. תבואי בערב, תראה, הכל סגור. אין לנו שום דבר, צריכים רק סערים. אין כלום. צריכים לשים סערים של תלמון, של בית סוהר הגדולים האלה, ולסגור את העיר, יפתחו מתי שהם רוצים ויסגרו מתי שהם רוצים. 5 מתמודדים על כס ראש העיר, אחרי 6 שנים בהם ישב כאן נציג משרד הפנים. יאיר, אנחנו כרגע מתחילים להיערך ליום הבחירות, אנחנו עם הארגון של הרשימות. ברגע שראש העיר ייבחר פה, אוטומטית הגרעון פה יגדל בצורה משמעותית לפני שהוא עשה משהו בכלל. יאיר חזן, בן 56, יליד באר שבע, מגיע למרוץ הישר מנמל אילת. כשבהמתחתו כבר ניסיון של 10 שנים כראש עיריית אופקים. אני יכול לא רק לדבר על מה אני מתכנן לעשות, אלא גם אני יכול לדבר על מה שעשיתי, ויכולים לבחון אותי גם לפי מעשי. זה יתרון עצום. הניסיון שלו הביא את אופקים לאן שאופקים הגיע. הוא יצר במו ידיו, הוא שתל את זרעי הכישלון של אופקים. יצר גירעון של 50 מיליון שקל. יצחק דנינו, יליד העיר, בן 48, מנסה לשווק את עצמו דרך הניסיון העסקי העשיר שלו. אני הולך לנהל את העיר הזאת בראייה עסקית. מחלקות שהן לא יהיו כלכליות והן לא יטיבו עם הציבור, הן לא יישארו. את זה אנחנו הולכים לעשות. אנחנו הולכים לשנות את פני העיר. דנינו, שאולי פחות משופשף מחזן בפוליטיקה, מחזיק בקלפים המוכרים של הפוליטיקה הישנה. הדילים עם ש"ס והליכוד ביתנו כבר נסגרו. אני אומר לכם, כל כך הרבה דברים, אנחנו הולכים לשנות את העיר. לשמחתי אני יכול לומר, אחד הדברים הגדולים שאני בא איתם זה הקשר לשלטון המרכזי. השלטון המרכזי יחד עם השלטון המקומי זה חוט הטבור שחייב להיות ביחד. הקשר שלי למשרדי הממשלה ובפרט למשרד הפנים, אני חושב שאנחנו נפיק מזה תועלת למען העיר שלנו, למען התושבים שלנו. לא ממהר לעשות דילים עם אף אחד, אני מעדיף לעשות דילים עם התושבים. שהוא יהיה עם ש"ס, אני אהיה עם התושבים. הקרב צמוד, ואחד מהשניים יחזיק בתואר ראש העירייה ב5 השנים הקרובות. שניהם כבר תופרים חליפות ומתכננים את היום הראשון בתפקיד. אני רואה את ההזנחה של ה20 שנה האחרונות באופקים. אני רואה מולי עיר שצריכה לעבור דחוף אצל קוסמטיקאית. נראה שבעוד שנה כבר ישתלו פרחים ברחוב הראשי, אבל האתגר הבאמת קשה יהיה לשכנע את התושבים להאמין שוב בשיטה. כולם אותו דבר. ומי שיעלה, אני לא חושב שהוא יקדם את העיר הזו יותר קדימה.